עוד יותר, יוצרי התוכן של ישראל. אהלן, שלום ליורם רותם ולמאזינים שלנו בפודקאסט המכורים, לזמר עברי. אנחנו בפרק השלישי, אחרי שעשינו פרק שירד בעצם באזורי צפון הארץ עם שירי הצפון, אחרי זה עשינו פרק על הסתיו, גם בואכה עונות נוספות שנעשה בהמשך. היום החלטנו לעסוק בלב שבור. וואו. שירי נהי, כאב, שבירת לב, אהובים נעלמים, כאב חזק מאוד, וככל שיותר כואב, השיר יותר יפה ויותר מרגש. אז אין אהבות שמחות, כתב ברסנס ותרגמנו משמר ליוסי בנאי, ואני חושב שהמשפט הזה אומר הכל. אז אנחנו נלך על שברון לב, ואגב גם, כפי שגם אמרנו בעבר, המשוררות העבריות התמחו בשברון לב, שברו להם את הלב, שירו אותן בודדות, יש רבות מהמשוררות שאפילו לא יודעים על איזה לב שבור, איזה שיר, ואנחנו ניכנס לזה. אבל אנחנו דווקא נתחיל עם שיר יחסית חדש, מ-2020, אתה יודע, בשבילנו זה ממש חדש, בשבילך ובשבילי. נמצא פה קודם כל יורם רותם, העורך המיתולוגי של 4 אחר הצהריים, מגלי צהל, מומחה עליון בזמר עברי, ואני טל אלכסנדרוביץ', מנכ"לית ובעלים של בן חורין אלכסנדרוביץ'. הוא מכורה לזמר עברי, זה חד משמעית, חד משמעית. וגם נשיאת הכבוד של מועדון מעריצי רחל שפירא, מטעם עצמי, היום אנחנו נגיע גם לרחל שפירא, אז כבר אני עושה מין פרומו. מרחל עד רחל. בדיוק, מרחל עד רחל, ואנחנו דווקא מתחילים עם שיר חדש, כי הוא מתאים לשבורי לב, השיר נקרא שבורי לב של חנן בן ארי, מי יודע כל כאב, מי רופא לשבורי לב, יוצר אור וחושך, עושה שלום ומלחמה, מי יושב על כיסא דין, מתכסה ברחמים, מוחל וסולח, מביט ויודע, ומי ירפא ליבי. אל מי אני מתגעגע, כמו ים שאין לו חוף, רק תגידי לי מי יחבק אותי, ויבטיח שאני לא אקנה בסוף. רק תגיד לי מי יחבק אותי, ויבטיח שאני לא אקנה בסוף. מי היה עובר יהיה, מי ממית ומחיה, פותח ידיים, מצמיח כנפיים. אז זה כבר גם שירי אהבה שהם גם קצת אמוניים, זה כבר הדור החדש, והוא באמת שיר מדהים ונפלא על שבורי לב. באמת, אני שמעתי את חנן בן ארי שר את זה בהופעה חיה, והקהל שר את זה כמו בבית הכנסת, זאת אומרת, כמו חזן שמוליך את הקהל שלו בשירה של תפילה, זה שיר תפילה אמיתי, שגם מתחבר כמובן לקראת הימים הנוראים וכולי, מי יעשה, מי יציל, מי יחבק וכולי וכולי, ואני כל כך שמח שיוצאים שירים כאלה שאפשר לשיר ביחד, כי לא את כל השירים שנכתבים היום אפשר לשיר, ופעם כתבו שירים באמת שאפשר יהיה לשיר אותם, והיום פתאום כשיש שיר כזה שכולם שרים ביחד, וכולם יודעים כמובן את המילים בעל פה, לא צריכים שום שירונת ושום עזרה, כי השיר נכנס ממש ללבבות. כי זה שיר של שבורי לב, ואנחנו אוהבים שירים ששוברים לבבות. יש משהו אמיתי, יש משהו מאוד כן בכתיבה של חנן ובביצוע שלו, בשיר הזה במיוחד. אז תראה, הפעם לא התחלנו עם נעמי שמר, אבל כן אנחנו מגיעים אליה כמובן, כי נעמי שמר אמרה משהו חכם, היא אמרה, אין דבר שלם יותר מלב שבור, וזועק יותר מן הדממה. אין דבר שלם יותר מלב שבור, וזועק יותר מן הדממה. איזה משפט וזה גאוני. ציטוט, צריך לתת לרבי מנדל מקוצק, מפולין, שהוא אמר את המשפט הזה, אבל נעמי בחוכמתה הרבה ידעה לקחת את המשפט הזה ולשתול ולכתוב על פיו את השיר אין דבר, שהיא כתבה למשדר בטלוויזיה, טלטרום, למען הילד החריג, אני חושב זה היה, והיא כתבה שיר
כל כך מרגש, על מה שקורה שם באותו משדר, והליל אביב מלא ירח, עוד מעט ויגמר, אמהות אומרות לילד, ייזהר וישמר. אני זוכר שראיתי את זה בטלוויזיה, וממש כמעט דמעתי, ושיר קטן שנעמי שרה שם ליד הפסנתר, ישבה ושרה את השיר המופלא הזה, ורגשה. ונעמי שמר שלא מתמחה בלבבות שבורים, לא היו לה כמעט שירי אהבה, בטח לא שירי לב שבור. כן, אבל את השיר הזה, אחר כך היא כתבה לו נוסח נוסף של המילים, זאת אומרת שהיא צמד רעים, מי שיקשיב לביצוע שלהם, יראה שהם שרים אותו עם מילים אחרות שנעמי כתבה, כי את המילים המקוריות שהיא שרה, היא כתבה לאותו אירוע בטלוויזיה, יצא באלבום שלה, על הדבש, כן, על הדבש ועל העוקץ, רב המחר הגדול עם השיר על כל אלה וכולי, ואחר כך צמד רעים הקליטו את השיר של נעמי שמר, עם אותה מנגינה, אבל עם מילים אחרות, כדי לשים לב לשינוי. כן, וגם מתחבר לנו פה נעמי שמר וחנן בן ארי, באמת עם השראה גם מהמקורות, ונעמי שמר באמת הייתה לה הרבה השראה מהמקורות. והלב השבור כמובן, גם הוא, זה שהיא אומרת, אין דבר יותר שלם מלב שבור, נותן איזשהו נחמה גם בעניין הזה, אפילו עם הלב שבור, זאת אומרת, יש משהו גם מנחם בעניין הזה של, למרות זאת אפשר להתגבר, אפשר לצאת מהשבר. כשהלב שבור, לא קורה דבר אחר בחייך, חוץ מלבך השבור. ברור, אבל כעבור כמה זמן, אומרים שהזמן מרפא וכולי, כל מיני דברים כאלה, אז יכול להיות שגם נעמי בשירים שלה... אבל הכאב הוא גדול. כן, אבל היא רמזה שבכל זאת יש משהו שלם, הכאב הוא גדול וענק, אי אפשר להגיד, אבל אחר כך, בסוף הלילה, פתאום היום עולה, זה מה שהיא כתבה שם בשיר שלה המקורי. אבל עכשיו בוא נלך למשוררת שבאמת ידעה להיות שבורת לב. כן. שעברו את ליבה פעמים רבות, היא חשה מכוערת, היא לא מצאה אהבה עקבית ושיטתית, שברו לה את הלב בכמה יבשות, אני מדברת על לאה גולדברג הגדולה. כן. שהיא גם הקטינה את עצמה, אגב, היא כתבה על עצמה, אני אישה מכוערת, לא יפה, זאת אומרת, היא ידעה להקטין את עצמה, למרות שהייתה חכמה, והיא ידעה הרבה יותר מהרבה גברים. הקימה את החוג לספרות עברית באוניברסיטה העברית, כלת פרס ישראל, גאונת הדור, לדעתי באיזה גיל 20-23, משהו כזה, כבר היה לה דוקטורט בשפות, אישה מדהימה. היא דיברה על עינויים. אם היו עינויים, הם יפלגו אליך, מפרשי הלבן אל האופק שלך, תנני ללכת, או תנה לי ללכת, לכרוע על חוף הסליחה. תנני ללכת, או תנני ללכת, לכרוע על חוף הסליחה. זה שיר באמת קורא, אחד משיר... סליחות. סליחות, זה השיר גם שדרכו גילינו את יהודית רביץ, זה מדהים. עודד לרר כמובן, הלחין את השיר הזה. בפסטיבל הזמר, נכון. שיר מדהים. כאשר פה יש חידה שלמה, למי הוא נכתב, כי באמת הרבה גברים שברו את ליבה, וגם יש איזו תיאוריה שהוא אפילו על אביה, נכון. שיש שם מערכת יחסים... לא פתורה, שהוא בעצם... ופרופסור זיווה שמיר, היא כתבה מאמר סביב העניין הזה של סליחות, שכולם רואים בו שיר אהבה, אירוטי וכולי, אבל זיווה שאלה, אם הכל כל כך יפה וזה, למה היא צריכה לבקש סליחה? בסוף אותו ליל אהבה וכולי, ואז היא העלתה השערה שבעצם לאה גולדברג כתבה את השיר הזה לאביה, שנשאר שם בקובנה, שבליטה, כשלאה ואימא של הצילה עלו לארץ, ובעצם השאירו אותו שם, בבית המשוגעים, בית חולים לחולי רוח, והוא נספח אחר כך בשואה, ולאה כל החיים שלה בעצם התייסרה, על כך שהאב נשאר מאחור. והיה לה סיפור של טרגדיה נוראית, שזה אדם שבעצם ביימו את הוצאתו להורג, יום אחרי יום, איזה 10 ימים. לאה ראתה את זה במו 10 ימים, וזה בעצם גרם לו לשיגעון, ואנחנו יכולים... התפרצה אצלו, ובגלל זה גם אמרו שהיא לא רוצה ללדת ילדים, היא אמרה, היא פחדה שהמחלה הזאת תתפרץ גם אצלה, משהו גנטי, ויכול להיות, ואם קוראים את המילים האלה, מהזווית של פרופסור זיווה שמיר שהיא כתבה, שבעצם זאת הילדה שאביה נתן שם לכל ריס וציפורת. אבל עדיין אני... זאת אומרת, לא שיר אהבה אירוטי, אלא שיר אהבה בין ילדה לאביה. נכון, אבל עדיין, לאה גולדברג, אני חושבת שבאמת יש לה שירים אירוטיים, ובאמת יש לה... לא, אבל האהבות שלה באמת היו טרגיות, שום רומן שלה לא החזיק מעמד, כולל רומנים שהאריכו שנים, גם עם המאייר אריה נבון, וגם עם המשורר אברהם בן יצחק, וכל מיני סטודנטים. יש סיפור על איזה הודי, נכון? יש כל מיני סיפורים. ההודי זה היה בברלין, שעליו היא כתבה כנראה את השיר, בגלל זה החושך הבא וכו' וכו' בשיר הזה, שהוא היה כהה אור, אי אפשר לדעת למי נכתב השיר הזה, יש הרבה השערות כמובן,
אבל כמו שאמרנו לא פעם, ככל שהטרגדיות של לאה גולדברג היו קשות וליוו אותה לאורך כל חייה בכל מיני תחומים, לא רק התחום הרומנטי, השירים שיצרה הם נהדרים. גם שיר לערב חג של תרצה אתר, שבעצם נכון. נכתב לאלתרמן אביה, הוא גם שיר שניתן לקרוא אותו גם כשיר של אישה שבורת לב, זאת אומרת יש לו כמה העיר ריקה נכון. לא ידעו בהתחלה שהיא כתבה את זה לאביה, זה לא היה ברור מההתחלה, חשבו שהיא כתבה את זה למישהו אחר. היום הוא מין שיר היתומות הגדול, אבל בעצם הוא גם שיר של אהבה נכזבת, של אישה שהעיר ריקה עבורה, כאשר הגבר הזה לא נמצא בה, וזה גם מעניין. אני עוברת לשיר של רחל שפירא, שהוא מהפחות מוכרים שלה, אבל לדעתי הוא מהיותר קוראים שלה, גם עם לחן של נחצ'ה אימן, שבאמת הם ביחד כתבו כמה משירי האהבה הטרגיים היפים ביותר. לו ידעת, זה שיר שנכתב... הסרט סיפור אינטימי, חווה אלברשטיין שכיכבה בסרט, סרטו של נדב לויטן, שעבד איתי בגלי צה"ל, עשה סרטים נהדרים, וחווה אחר כך גם הייתה אשתו בעקבות הסרט, זה היה הסרט הראשון שהם עשו ביחד. כן, אז יש שם שיר שהוא פשוט, לו ידעת איך קולנים שבירא, אני רואה את השדות סופגים גשמים, אני שואלת את עצמי, מתי יבוא יומי להיקרא? על מצע האדמה, תשוקה שלי הונחה, אני שואלת את נפשי להיות ברוכה, נותר גופי בצמאונו, אתה יודע את חומו ותימונו, ועוצם אלבונו, וואו. אני שואלת את עצמי, מתי יבוא יומי להיקרא? מצא האדמה, תשוקה שלי הונחה, אני שואלת את נפשי להיות ברוכה, נותר גופי בצמאונו, אתה יודע את חומו ותימהונו ועוצם אלבונו. זה על אישה שבאמת מנסה להיכנס להיריון ולא מצליחה, והכל מופיע בסרט, זאת אומרת, בעקבות הסרט, רחל כתבה את השיר הזה, מי שיראה את הסרט יבין גם כמה השיר מתחבר אל מה שקורה שם בסרט, אבל מה שקורה לא פעם, שהשירים זוכים לחיים עצמאיים, גם מחוץ לסרט שלא הם נכתבו. אבל זה גם לגמרי שיר אהבה לגבר. כן, אבל גם שיר נשי בכל המובנים. כמו ששיריה של... והרגישות הזאת, ונזכיר שהתחילה בעצם בשיר כמו צמח בר. נכון. זה היה מין שיר המשך מבחינתי, כשאני שמעתי את השיר הזה, כשראיתי את הסרט, גם יחד עם השיר כמובן, אז חשבתי שחווה ונחת כאילו ממשיכים לשתף פעולה עם רחל. אגב, זה שני שירים שיש את המילה, שהיא מילה מאוד חזקה, ורחל שפירא היא מינורית, המילה תשוקה. כן. רציתי לנחם, אבל מרדה בי תשוקתי. נכון. היה מקסם ילדות, הייתה גם שערה בזרועותיי, אני יודעת שהדליקה עזרה את לילותיי, היו הרבה געגועים, היו ימים טרופים, היה כאב חבוי ורגעים מחושפים, אני אזכור מבט, מגע ידיים בכתפי, אני ילד צל חולף בשדותיכם, לסוד נסתר, היו שלום, אני חייתי ביניכם כמו צמח בר. כן. ויש עוד לב שבור אחד, אצל רחל שפירא, שאני יכול להתחבר אליו, השיר שגלי עטר היא שרה רק אתמול. אם לבך הגורלי, למה רק חלק? קח כבר את כולי, וזה לא קורה, ואז באמת הלב השבור, זאת אומרת, זה לא רק הפרידה, אלא התסכול הגדול, שאותה מי ששרה את השיר הזה, מי שכתבה את השיר הזה, היא חשה, ואתה יכול להזדהות עם המילים, כי רחל כותבת בכזאת רגישות ועומק, לבטא את הרגשות האלה, שאפילו אם אתה לא אישה, אתה יכול להזדהות עם התחושות שהיא מעבירה בשיר הזה. כן. השיר הנהדר שגלי שרה עם הלחן של יצחק קלפטר. נכון, מדהים. ואנחנו שוב עוברים דרך המשוררות, ושוב עוברים בקנון, רחל. כן. וואו, רחל שברו לה את הלב, קודם כל שברו לה את הלב כי העיפו אותה מהקיבוץ לא, זה צריך לדייק, בעובדות, היה דגניה א', הקיבוץ קבוצה שאני נולדתי. אתה שומר על כבודם. רחל הגיעה לדגניה א', כשהיא כבר חולה, היא לא סיפרה לחברים, היא עלתה לארץ עם העלייה רוסלן ב-1919, והיא כבר הצטרפה לדגניה בעקבותיו של גורדון, שלימד אותה על חקלאות בחוות כנרת, היא רצתה להיות חלוצה קיבוצניקית בדגניה, והיא הייתה חולה, והיא פשוט חיבקה את הילדים, היא כל כך רצתה ילד משלה, וכשלא היו לה ילדים, פשוט חיבקה את משה דיין, ואת שני ילדים אחרים שהיו שם, וזה היה מסוכן, כי היא הייתה חולה בשחפת ודלקת ריאות, והיא הגיעה כבר חולה לדגניה, ולא סיפרה את זה לחברים, והרופא אמר פשוט, היא לא יכולה להישאר.
עכשיו, רחל, לאורך כל הדרך, באמת הרומנים שלה לא צלחו, מזלמן שזר וכל מיני אנשים אחרים שהייתה מאוהבת בהם, והם היו מאוהבים בה אולי, אבל לא הגיע לידי מימוש, מה שנקרא מעבר לרומן שהיה או לא היה. וזמר נוגה, אני חושב שזה אחד השירים הכי כואבים שהיא כתבה, התשמע קולי, רחוקי שלי. קול קורא בעוז, קול בוכה בדמי, ומעל הזמן מצווה ברכה. תבל זו רבה ודרכים ברב, נפגשות לדק, נפרדות לעד. מבקש אדם, אך כושלות רגליו, לא יוכל למצוא את אשר עבד. אחרון ימי כבר קרוב אולי, כבר קרוב היום של דמעות פרידה. אחכה לך, עד יכבו חיי, כי חכות רחל לדודה. וואו, אני בוכה. מבקש אדם, אך כושלות רגליו, לא יוכל למצוא את אשר עבר. ובמקור היא כתבה כחכות סולווג. לדודה סולוויג מהיצירה של פרגינט, ורחל כתבה את זה לאהוב ליבה, מיכאל ברנשטיין, שהיה מהנדס, שאותו הכירה כשהיא למדה חקלאות בעיר טולוז, נסעה ללמוד אגרונומיה כדי להיות חקלאית בארץ ישראל, ושם היא תאהבה בו, והיה ביניהם רומן, והיא רצתה להתחתן איתו, אבל רק אחרי שהיא תחזור לארץ, אבל אז בינתיים היא נסעה לרוסיה, ופרצה מלחמת העולם הראשונה, והיא לא יכלה לחזור, לא לארץ ולא לצרפת, והיא נשארה שם, והתחילה לעבוד עם ילדים, יתומים יהודים, אחרי מלחמת העולם הראשונה, ושם היא נדבקה מהם, באותה דלקת ריאות, וכבר לא פגשה את אהוב ליבה, את מיכאל ברנשטיין. כשהגיעה לארץ, כבר לא נוצר הקשר, כי היא הייתה חולה, ואז היא כתבה, שוב בתל אביב, בעליית הגג שם את השיר זמר נוגה, ומה שמפליא בשיר הזה, שיש לו יותר מלחן אחד. אנחנו מכירים את הלחן של שמולי קראוס, נכון? קודם היה יוסף מוסטקי, שהלחין, תשמע קולי, רחוקי שלי, ואז בשמולי קראוס והלחין, אלונה איינשטיין, אשתו של אריק, אשתו הראשונה, היא הביאה לשמולי קראוס את ספר שיריה של רחל עם הכריכה הצהובה, ואמרה לו, תלחין את השיר הזה, והוא הלחין את זמר נוגה, תשמע קולי, ומסתבר שגם נעמי שמר הלחינה אז את השורות האלה של רחל, הלחינה כמה משיריה של רחל בשנות ה-60, אבל כשיצא השיר בביצוע של החנות הגבוהים, היא הבינה שאין טעם שהשיר שלה גם מתחרה בהצלחה של השיר הזה, ולכן היא גנזה את המנגינה, אבל כעבור 9 שנים, כשהיא כתבה שירים למחזמר מסעות בנימין השלישי, היא שלפה את אותה המנגינה, וכתבה על פיה את השיר שלג על עירי, כל הלילה נח, התשמע קולי, רחוקי שלי, התשמע קולי, באשר הנחה. זאת אומרת, המנגינה הייתה לה על המילים של רחל, אבל... אז הרווחנו עוד שיר גדול, בדיוק, שום דבר לא הלך לאיבוד. אין פה שלג, אבל יש שלג על עירי. כן, אתה יודע, זה שיר... גם שם, אגב, זה שיר געגועים. לאהוב ליבה שהלך ו... יש שם קטע עם ה... דבש התאנה. כן, בדיוק, עם כל מיני מאכלים כאלה. נכון, זה היה בגולה, ונעמי נזכיר היא נסעה עם אמא שלה לבקר בליטא, בעיר וילנה, ששם נולדה המשפחה שלה, ואת כל הבנות דודות היא הכירה, וכולם נספו אחר כך בשואה וכו', וכשהיא כתבה את שלג על עירי, אז בני משפחתה משם היו לנגד עיניה, והמנגינה אגב, הולחנה במקור לשיר הזה של רחל, זמר נוגה. לא ידעתי, מדהים, ושלג על עירי זה שיר, אתה יודע שהוא בבעיה בארץ, כי אין כמעט ימים לשים אותו, יותר קל עם זמר נוגה, יש לנו יותר ימים של זמר נוגה. הגעגועים קיימים בכל מיני מובנים. עכשיו, רחל, הרי גם באמת הקטע המיתולוגי זה אהבתה לזלמן שזר, והשיר גן נעול, שהוא באמת גם כן, הוא אחד הכואבים. מי אתה? מדוע יד מושטת לא פוגשת יד אחות? ועיניים אך תמתן הרגע, והנה שפלו כה נבוכות. גן נעול, לא שביל אליו, לא דרך. גן נעול אדם, האלך לי, או הכה בסלע עד זוב דם. וואו. מי אתה? מדוע יד מושטת לא פוגשת יד אחות? ועיניים אך תמתן הרגע, והנה שפלו כבר נבוכות. גן נעול, לא שביל אליו, לא דרך. גן נעול אדם, גן נעול, האלך לי עוקה בסלע, עד תודה, עד תודה. היא כעסה עליו, היא הייתה חולה,
והוא כבר היה נשוי, והוא לא בא לעזרתה, כשהיא כל כך הייתה צריכה מישהו שיעזור לה, ואני חושב שהשיר הזה מופלא, וזה מזל ששוקי הלחין אותו, ושוקי ודורית, כמובן, זה הצמד שביצע אותו עוד לפני שהם היו זוג נשוי וכולי, ולאחרונה הבת שלהם, תמר שוקי, הקליטה את השיר הזה. זה רץ חזק ברשתות. כן, אבל עכשיו פתאום השיר כן. הזה קיבל חיים חדשים, נכון. בגלל שהבת של שוקי ודורית, שהיא זמרת מוכשרת בזכות עצמה, וגם מחוברת מאוד לשורשים האוריינטליים של אביה, והמשפחה המוזיקלית שלו, אז היא הקליטה מחדש את השיר הזה, ואני שמח שהשירים זוכים לחיים חדשים. כן. וגן נעול אגב גם עומד במבחן הזמן, גם בביצוע המקורי שלו, של שוקי ודורית, שבאמת הביאו את השיר הזה בסוף שנות ה-70, ביצוע צנוע בליווי גיטרות, כמעט, ולא היו שירים כאלה ברדיו, שלא נכתבו שירים כאלה, או לא הולחנו שירים משוררים, ופתאום השיר הזה תפס בצורה בלתי רגילה, כשמשהו יפה ותופס את האוזן, אז הוא לא צריך זמן, והוא לא צריך שום סיבה מיוחדת כנראה. מדהים. עכשיו אני רוצה לדבר איתך על משהו בלבבות שבורים, יש שעה ביום, בעצם בלילה, שהיא שעת הלבבות השבורים. שמת לב ל4 לפנות בוקר? מה קורה שם בשעה הזאת? אני לא כך ער בשעות האלה, מאז הצבא. אני מתעוררת, אבל גם בלדה לנאיבית. כן. 4 לפנות בוקר. שחר מפציע, אולי בכל זאת יגיע, שמה קומקום, מציתה עוד סיגריה, ברדיו שירים שסוגרים את הלילה. נכון. ויש גם את 4 לפנות בוקר של יעקב גלעד, ששרה יהודית רבי. עם לחן קופצני. כן, לא נרדמת. שתמיד מפתיע, זהו, אני אומר, אני רוצה לשבת את זה בלילה. כל כך קשה לי ללכת לישון. אני עורך כל מוצאי שבת, תוכנית שנקראת לילה ישראלי, בין 2 ל-6 בלילה. כל השירים העבריים היפים שאני אוהב, גם מהתקופה, השירים חדשים, שאני משלבץ אותם ביחד עם שירים ישנים, עושה מין כזה שילוב של חדש וישן, ו4 אחרי הצהריים, 4 לפנות בוקר, זה שיר נהדר של יהודית רביץ, אבל אני לא יכול להשמיע אותו ב4 לפנות בוקר, כי הוא כל כך קופצני, ובדרך כלל יש שירים קופצניים שמקליטים להם גרסאות כיסוי בנוסח שקט, גרסה שקטה, יש הרבה שירים כאלה שעשו להם, אתה יודע, כמו בשנה הבאה, וכל מיני שירים אחרים שפתאום הקליטו להם גרסאות שקטות, בשיר הזה משום מה אף אחד לא הקליט אותו עוד, עם הכאב שיש בו, של זאת שמחכה והוא לא מגיע, ומה קרה, ואיפה אתה, ואיפה אני, זאת אומרת, כל ההתלבטויות האלה, זאת אומרת, יהודית רביץ במקור בחרה בנוסח קצבי, קופצני כזה, ויכול להיות שאולי אפשר להציע לה להקליט אפילו את השיר הזה בגרסה קצת אחרת. האמת היא עשתה עכשיו כמה גרסאות מחודשות של שירים. אבל בשיר הזה כנראה מאוד אוהבים אותו כמו שהוא. זאת אומרת, אז היא לא העיזה לגעת בו ולהפוך אותו מבחינת המשמעות הקצבית שיש לו. אבל אנחנו... אפרופו בלדה לנאיבית שהזכרת עם 4 לפנות בוקר וכולי, אז יונתן גפן כתב את השיר הזה על הנאיבית, שמקובל לתפוס את זה כשיר נשי, וזה מעניין שהוא כתב שיר שקורא כל כך טוב את הזווית הנשית, וזה הזכיר לי שאלי מוהר כתב בזמנו את השיר נגיעה אחת רכה, הוא כתב את זה על עצמו, על בת זוגו שהיו לו טענות אליה, שהיא לא באה אליו לחבק אותו ולנחם אותו ולהניח על כתפו יד אחת רכה, נגיעה אחת רכה וכו', ויוני רכטר כמובן הכין את השיר הזה באופן מופלא, והוא לא תכנן שזמרת תשיר אותו, אבל באה נורית גלרון שחיפשה שירים לאלבום חדש. יש גם גרסה של גידי גוב אגב. כן, הוא חשב שגידי גוב לא ישיר את זה במקור, אבל נורית מאוד אהבה את השיר הזה, והיא ביקשה מאלי את הרשות לשיר אותו, למרות שהוא כתב את זה בלשון של זכר, והוא ממש הרשה עליו, ואפילו שינה קצת את המילים, שיתאימו לביצוע של נורית גלרון, ואז באו אליו, והוא סיפר לי, אחרי שהשיר הזה כל כך הצליח, איך ידעת לכתוב כל כך יפה על נפש האישה, ולהיכנס כל כך טוב לעולם של נשים, ולכתוב על הרגישות שלה, ולאכזבות שלה, מבין הזוג שלה. תראה, גם 4 לפנות בוקר זה יעקב גלעד. נכון. שהוא גם יודע לכתוב שירים. כן, כן, אבל זה, 4 לפנות בוקר, זה שיר פחות, אני חושב, נכנס לעומק, פחות בדיוק, רגיש. כן, יותר ככה לוקח את עצמו בכלילות. כן, אתה כה ישר וכל כך הגון, ואתה לא יכול לרמות. כשאתה לא אוהב, אתה לא יכול, ואת זה אי אפשר לשנות. אבל כשעברת ממש על ידי, הייתי כולי צעקה. אתה לא הנחת ידך על כתפי לנגיעה אחת רכה. ואת זה אני לא שוכחת, ועל זה אני לא סולחת, ועל זה אני לא אסלח לך לעולם. את זה אני לא שוכחת, ועל זה אני לא סולחת, ועל זה אני לא אסלח לך לעולם. כי את זה אני לא שוכחת, ועל זה אני לא סולחת לעולם. זה פשוט קורע. נכון. אבל יש עוד שיר שכתב גבר,
שממש מדהים שגבר כתב אותו, וזה ינקלה רוטבליט, שהוא באמת יודע להיות מאוד מאוד רגיש, וגם כן יהודית רביץ, זה שבתות וחגים, אני חושבת שזה שיר המאהבת, הכואב, באמת אחד הכואבים. עכשיו אתה בבית, עכשיו אתה שם, הילדים קופצים עליך, הכי יפים בעולם, אתה נמס, פורס כנפיים, אתה מאושר ממש, ועוד מעט תקרא סיפור מהספר החדש, איש משפחה למופת אתה אבא מושלם, בסוף אתה תמיד חוזר, לא עוזב לעולם, בכל פעם שנוסע לא שוכח מתנות לכולם, עכשיו אתה בבית, עכשיו אתה שם, לבד על הגג שבתות וחגים. טוב, זה נפלא, וגם כל כך חדשני, אני זוכר שהשיר הזה, שמעתי אותו בפעם הראשונה, באלבום של יהודית רביץ, בא מאהבה, פתאום לשיר נושא כזה, לכתוב על נושא כזה, עם הלחן המופלא של יהודית, והעיבוד שם של ירון בחר וכו', הכל היה כל כך נכון ומרענן וחשוב, והרגשות שיענקלה רוטבליט מצליח להביע בשירים שלו, בלי לייפות שום דבר, אלא לכתוב עליהם יפה, אבל הרגשות כואבים ועמוקים, והכל נמצא שם בשיר, פשוט להקשיב. לא, זה באמת דבר שלא דובר עד אז, וזה פשוט שיר מדהים. כן. יש שיר אבל שברור לי שגבר כתב אותו. הוא שיר של לב שבור. כן. אבל זה ממש אחד השירים שהיום לא עוברים. עכשיו, מה הבעיה? אני מתה עליו. והוא נוראי, פשוט נוראי, זה זמר 3 התשובות, שכתב אלתרמן, והלחין אריה לבנון, ושר רבקה זוהר, והוא פשוט שיר מזעזע, אני רוצה שתשמע ותסתמרר יחד איתי. כל אשר תבקש ותשאל, אעשה ואוסיף לשמוח. אומרת האהובה לאהוב שלה, אחרי שהוא משפיל אותה ומעליב אותה ולא מפרנס אותה, פשוט מצב נוראי. אבל יש מצבים כאלה. אבל היא אומרת לו... יש מצבים כאלה של אהבה נואשת. תשמע, היא רק אומרת לו דבר אחד, רק דבר אחד, אך דבר אחד, אל תשאל, אל תאמר לי אותך לשכוח, כי את זאת אהובי לא אוכל, בשביל זה לא יהיה לי כוח. תקשיב, זה אלתרמן. אבל זה לא אלתרמן, זה ככה כתבו פעם, גם בצרפת, שהוא למד שם אגרונומיה בזמנו, והוא הושפע מהתרבות הצרפתית ומהתרבות של המערב, ואני חושב שאלתרמן כתב שיר מופלא, והרצון לא להשמיע אותו, הדרישה מאיתנו, היא עושה עוול גם לשיר וגם למאזינים, שכל כך אוהבים את השיר הזה, ומותר לשיר גם על נושאים כואבים, לא צריך להסתיר דברים, לא צריך לצנזר דברים, כל עוד זה באמת לא קורה לאלימות או למשהו שהוא חריג. תראה, השיר הזה יש בו אלימות מסוימת. לא, יש פה אהבה נואשת של מישהי לגבר, אפשר, גם אלתרמן עצמו. מתעלל. כן, בוא נאמר, הייתה לו מאהבת כל השנים, וכל הסיפור הידוע עם צילה בינדר, שהירה את ספרה, והייתה אישה, לא האישה החוקית, אבל הוא חי בין 2 נשים וכו'. אני אומר, יש משהו בסיפור הזה, שהשיר, אם הוא טוב, אז אני לא רואה שום סיבה, לא להשמיע אותו ולא לאהוב אותו, את לא צריכה לחוש שום... אני מבואסת שאני אוהבת אותו, אבל הוא שיר מזעזע בעיניי. השירים יותר קשי, בואי. מה יותר גרוע ממנו? לא משנה, אני אומר, אני ברדיו, אני מקבל כל הזמן, יש שיר של אלתרמן, ניגון עתיק, ששרופת במתך עליי. נכון, גם נוראי, שהוא מקנה שם, נוראי. כן, ועכשיו את וידוי של אלכסנדר פן, פתאום כותבים לי, למה אתם משמיעים שיר כזה שמראה את האישה בחולשתה וכולי, וזה... אבל זה העולם שלנו, זה החיים, זה לא... אני חושבת שזה כתיבה גם של פעם קצת. ברור, אני אומר, אבל יש עדיין, זאת אומרת, שירים שנכתבים היום, פחות כותבים בעומק כזה, כמו שהמשוררים האלה ידעו לכתוב. לא סתם השירים האלה שורדים ככה בשנים, כי הם ידעו לכתוב, זאת אומרת, ידעו לספר סיפור. לא רק, עזבת אותי, למה עזבת אותי, למה הלכת ממני, זאת אומרת, יש פה איזשהו עומק גם בכתיבה, וגם בביטוי הרגשות, וגם בכל הדברים האלה. אבל יש שיר של אהוד מנור, לא ידעתי שתלכי ממני, אפרופו גבר ואישה, זאת אומרת, זה שאהוד מנור כותב שיר כזה, וכשמתי כספי הלחין ושר אותו, אני זוכר שאני הייתי בן 15, זה גם היה שיר מהסוג, שלא שמעתי שיר כזה, עד שהוא באמת יצא באלבום הזה של מתי כספי עם הפעמון, אלבום מפורסם, איזה שיר עמוק, איזה יכולת להביע רגשות של גבר, פגוע, פתאום זה היה משהו אחר, אנחנו לא היינו רגילים שגברים כותבים על זה שעזבו אותם, זאת אומרת, הגבר תמיד היה צריך להיות זה שהוא החזק, הוא העוזב, הוא הנוטש. באמת יש לו רגישות יוצא דופן. כן, אבל זה שמתי כספי, הלך עם השיר הזה, והקליט לו גרסה שעד היום מחזיקה, גם בעיבוד, גם, יודעת, ללכת על שיר ארוך, ולא לעשות חשבון, וללכת עם עוצמת הרגשות עד הסוף, זה היה מופלא בעיניי, וגם זה לב שבור של גבר, ואחר כך ריקי גל כמובן שר את זה בהופעה המשותפת שלה עם מתי כספי, ופתאום הביאה את הסיפור מהכיוון ההפוך, שהאישה פתאום שרה, לא יודעת שתלך ממני, ויכול להיות שיש פה קצת גם איזון בין העניינים האלה של הגבר העוזב, או האישה העוזבת, אני רוצה להזכיר לך, התרגום של אהוד מנור, של אוסליבן, שביצוע
קורע של טיקי דיין, אחד מהשירים הכי, באמת, אגב גם נורא כיף לשיר אותו, אני מציעה לכל מי שמאזין לנו, ושוב לבד, זה הולך ככה, תשמע, אני בוכה, אני לא יודעת אם אני אצליח לקרוא את זה עד הסוף. עוד יומיים או 3, הסוף יבוא להרגשה, שנמאס לי ודי, לי יותר כדאי, לטפס אל ראש מגדל, להשליך עצמי לרחוב, אל חק הסוף הטוב, שיהיה ברור שהלב שבור, כמו שכבר קרה לא פעם. חיכיתי לחתן, בן שטן, הוא לא הופיע, וכל המוזמנים אמרו נלך, הוא לא יבוא כבר. נותרה מסכנה בסמלה הלבנה, ושוב לבד כמו תמיד, וואו. חיכיתי לחתן, בן שטן, הוא לא הופיע, וכל המוזמנים אמרו, נלך הוא לא יבוא כבר, נותרה המסכנה, בשמלה הלבנה, ושוב לבד, כמו תמיד. וזה שיר של גבר, שגבר שר במקור באנגלית, גילברט אוסליבן. ותקשיב, זה ביצוע, טיקי דיין, עושה שם עבודה מדהימה מדהימה. כן, והשיר נפלא גם באנגלית, גם בעברית, ואני באמת ממליץ לכולם לשמוע אותו, היה להיט ענק בארץ בתחילת שנות ה-70, וטוב שיש לנו אותו גם בעברית, כמו שאני אומר, כי אז אפשר גם להבין את הרגשות ואת המילים בעברית. ולקראת פרידה, אנחנו עוד מעט מסיימים את הפרק השלישי שלנו, של המכורים לזמר עברי, אז בואו נדבר על שיר פרידה, שדווקא כותב אותו גבר, ורואים שכותב אותו גבר, זה שלמה ארצי, שזה שיר דווקא שהוא מאוד כיפי, שיר פרידה, שגם זכה אחרי זה לגרסה של בן ארצי, של שלמה ובן ביחד, בעיבוד אחר. גרסה מקסימה, ממש, ויש נדמה לי אריק סיני שר אותו. כן, כן, הוא המקור, שלמה ארצי כתב לו את זה במקור. זה שיר פרידה, אז בואי רק אמרי שלום. אני אומר תודה, ואת יודעת שחלום סופו להתגשם. אני אומר תודה, ואחר כך נושק. כמו חופים של ים עוזב, אני עובר עכשיו ממך. בין דמעות ובין כאב, אני הולך. כן. פשוט, כן, אבל זה גם מאפיין את האווירה הזאת של שלמה ארצי בסוף שנות ה-70, מייחסים שהוא תיאר בשירים שלו, שחלק היו מורכבים יותר, חלק מורכבים פחות, אבל אני מאמין שנכנסו שם גם כל מיני אלמנטים מהחיים שלו, שהוא שילב אותם בשיר הזה, והעיבוד מאוד יפה, זאת אומרת, אריק סיני שר אותו בצורה מאוד נעימה לאוזן, והשיר באמת זכה להצלחה גדולה, ובעצם היה להיט הראשון של אריק סיני, ואחר כך שבן ארצי הקליט אותו יחד עם שלמה ארצי, כבר העיבוד הרבה יותר קצבי, מכונות טופים כאלה, הרבה יותר גם גרסה מדהימה. כן, שונה מאוד מהמקור. ויש עוד שיר אחד שאני רוצה להזכיר בהקשר הזה של פרדות, שנעמי פולני וחיים חפר כתבו, קח את ליבי, הוא לא נחוץ לי יותר, אחרי שבי בגדת, עליו אבטר. כאילו שיר קורע לב, שנעמי פולני כתבה לאירוע של פורים שם, בתיאטרון הקאמרי, והיה שיר מאוד משמח, פתאום יש גם פרדות שמחות, ואחר כך דרורה חבקין שרה את זה, וזה היה להיט היסטרי שכולם אהבו לשמוע, ורק נעמי פולני לא יכלה לסבול שדרורה חבקין לקחה את השיר שלה ועשתה אותו להיט כזה שכולם שרים, ועוד הוסיפה לו איזה חלק בשיר שלה, ולקראת סוף חייה, נעמי הקליטה את הגרסה שלה לשיר הזה, קח את ליבי באווירה הרבה יותר קודרת, בליווי פסנתר של רמי הראל, וזאת הייתה יוזמה של נועם גילאור, ידידי להקליט את נעמי פולני שרה, ופתאום החזירה את השיר לגלגול הראשון. לקדור, להיות שיר קודר. לא קודר, אבל גם מנוכר כזה, וגם בלי יותר מדי רגשות, זאת אומרת, נעמי לא אהבה יותר מדי רגשות, אמרה שהשירים מדברים בעד עצמם, לא צריך להעצים אותם מעבר למה שיש בהם. והגרסה הזאת, אבל דרורה חבקין עדיין, כשאני שומע אותה שרה, קח את ליבי, אוי ויי, וזה לא יכלה לסבול נעמי, אוי ויי הזה לא היה בשיר המקורי, אבל זה נכנס, והקהל עד היום, כששרים את השיר הזה ביחד, אז פתאום יש גם מישהו מהקהל מוסיף את התוספת הזאת, שלא הייתה בשיר המקורי, אבל הנה, יש גם פרדות, ושיר עולה, אז אני אתן לך עוד שיר פרידה, שהוא דווקא ממש כיפי, וכתבה אותו רחל שפירא, לזמרי השנה של רשת ג' גלי עטרי ומני בגר, נכון. גם שיר שהכי כיף לשיר אותו. כן. זה ירוסלב יעקוביץ', יש לו לירוסלב יעקוביץ', שהוא מתחבר עם רחל שפירא, יש שם משהו פאן כזה, אתה יודע. היא אגב קרא לו ירון, היא עברתה את כל השמות, לא קרא לו ירוסלב. לא ידעתי. היא קרא לו ירון. הצלחת לתת לי פה משהו לרחל שפירא שלו. ולמרגול היא קרא מרגלית, היחידה בארץ שקרא למרגול מרגלית. זאת אומרת, לא עשתה לה נכון. והם עשו ביחד כמה שירים מדהימים. אז דואט פרידה זה שיר נהדר, נפרדת ממך והולכת, מפני שבך פגשתי, אינני שייכת. כבר דבק דבר ממך, את פניי לא תראני הופכת. את חלקי זו דרכי המושכת, והשורה המדהימה שבה זה מסתיים,
הזמן ימציא לך שלווה. מי לא רוצה שהזמן ימציא לו שלווה? נכון. אז אנחנו לקראת סיום של הפרק השלישי שלנו, שעסק בלבבות שבורים ובשברון לב, אבל אנחנו נסיים בכל זאת בטוב עם הטרנד שלנו בטיקטוק, שאנחנו תמיד אוהבים להסתכל על מה השיר שמחובר אלינו, והוא כן ככה מתחבר. אז יש שיר ששובר לב, שהוא אחד המרושעים בעברית, כתב אותו אפרים שמיר, נכון את יפה, לפי האגדה לירדנה ארזי. אבל אני היחידי שיודע שאף על פי יופייך משגע, לא תדעי אהבה אמיתית לעולם. והוא יוצא בשנות ה-70, וחוזר לפני משהו כמו שנה, והוא טרנד ענק בטיקטוק, כי הוא באמת, הרשעות שבו, עושה אותו כיף, ואגב, גם זה שאנחנו יודעים, שירדנה ארזי מצאה אהבת חיים נפלאה, וחייה נהדרים, ואחת הזמרות הדגולות שלנו, גם עוזר לנו לאהוב את זה, אז זה בפינת הטרנד שלנו בטיקטוק, נכון, את יפה. זה מדגים שהחיים חזקים יותר מכל השירים, אפרופו מה שאמרנו על זמר 3 תשובות ושירים אחרים, זאת אומרת, החיים עצמם יש להם את הכוח להתגבר ולחיות מעבר לשברון הלב, וגם בכל שירי השברון לב האלה תמיד, לדעתי, מוחבאת, כולל אצל נעמי שמר, שהזכרנו גם התקווה והנחמה, זאת אומרת, הסיכוי שגם יהיה טוב, לא רק רע. תראה איזה חיוביים אנחנו, שאנחנו עוסקים בזמר עברי, גם שאנחנו על שברון לב, אנחנו מסיימים בטוב. אז אני ממש... אין דבר שלם יותר מלב שבור, כבר אמרנו. אין, וזה השירים הכי יפים, ככל שהם יותר עצובים. בדיוק. אז אנחנו מסיימים את הפרק השלישי שלנו, של המחורים, לזמר עברי. תודה לך, יורם רותם, אני הייתי טל אלכסנדרוביץ' שגב, וניפגש בפרק הבא של המחורים. אלה שפספסו את הפרקים הקודמים שלנו, אתם מוזמנים, יש לנו פרק ראשון על צפון הארץ, עם נופיה ושיריה, והפרק השני שעסק בסתיו, עם דגש על חצבים, שווה לכם. להתראות ותודה רבה יורם. להתראות, תודה. עוד יותר, יוצרי התוכן של ישראל.